הרצאה אינטרנטית בנושא שינוי התזונה הממליצים לטיפול ביתר לחץ דם. שינויים קטנים בהרגלי התזונה יכולים לחולל שינוי גדול בערכי לחץ הדם שלכם. אחד הדברים המהותיים באיזון לחץ דם היא הפחתה בצריכת מלח. כדי שתהיה לנו שליטה על כמות המלח שאנחנו צורכים, חשוב מאוד להמעיט באכילה של מזון מתועס. מזון מתועס מכיל כמות גדולה בדרך כלל של מלח ועליו אין לנו שליטה. גם אותו דבר להמעיט במזון שמקור במסעדות. גם שם אין לנו שליטה ואנחנו לא יודעים כמה מלח שמים לנו במזון שאנחנו אוכלים. ולכן המסקנה שכדאי להגביר את צריכת המזון הביתי עם כמות המלח המבוקרת. באופן כללי צריכת ירקות ובכמות קטנה גם פירות היא חשובה לכל אחד שבריאותו חשובה לו. אבל אנשים הסובלים מיתר לחץ דם על אחת כמה וכמה. חשוב להקפיד על עיקרון של חמשת הצבעים. זאת אומרת, לקחת פירות וירקות שיש להם צבעים שונים. הצבעים בדרך כלל מעידים על סוג הוויטמינים שקיים באותו ירק. ולכן צבעים שונים מאפשרים לנו לקבל קבוצות ויטמינים אחרות כדי שהתזונה שלנו תהיה בריאה ונכונה. גם אם אנחנו רוצים להשתמש בקטניות או דגנים, חשוב שהדגנים יהיו דגנים מלאים ולא מעובדים, כי כך בדרך כלל הקליפה מכילה את מירב הוויטמינים של הדגן. אם אתם נוהגים לשתות אלכוהול, כדאי מאוד להפחית בצורה משמעותית, בכלל להימנע מאלכוהול. אלכוהול מעלה את לחץ הדם, הוא יכול לפגוע בדפנות כלי הדם, באנשים כמובן שסובלים מלחץ דם. אנשים שבריאים ואינם סובלים מלחץ דם, אפילו מומלץ, כוס יין טוב אחת ליום לבריאות הלב, אבל אנשים שסובלים מלחץ דם, גם כמות קטנה של אלכוהול היא לא מומלצת. לפני לא הרבה שנים דיברו על זה ששומנים הם דבר שהוא לא בריא ואסור לצרוך שומנים, וזה לא נכון. היום אנחנו יודעים ששומנים בריאים זה דבר שחשוב לצרוך אותו, ואני מאוד ממליצה להשתמש בשמן זית קטיף מפגישה קרה, שהוא כן בריא לבריאות, הוא מוריד את השומנים שדבוקים לדפנות של העורקים. מה שכן מומלץ בשמן זית, לא לחמם אותו, כי חימום גורם לפירוק של השמן וליצירת חומרים טוקסיים. אז לכן מומלץ להשתמש בשמן as is. מומלץ לאכול יוגורט אחד מדי יום, היוגורט עשיר בסידן, וידוע שאם אין רמות מספיקות של סידן בתפריט, ישנה אפשרות לעלייה בלחץ הדם. היוגורט גם עשיר באשלגן, והאשלגן מסייע גם הוא לשמירה על הערכים התקינים של לחץ דם. אני הייתי ממליצה על יוגורטים שהם ביו, שהם מכילים גם חיידקים טובים, שהם עוזרים לשמירת הפלורה הטובה של חיידקי המעי. אני ממליצה להוסיף לתפריט גם אגוזי מלך, כמה אגוזי מלך לא כלואים. אגוזי מלך הם גם עשירים באשלגן, גם במגנזיום, שחשוב מאוד לשמירה על לחץ דם תקין, וגם בחומצות שומן בלתי רוויות. חשוב להקפיד לא לקחת אגוזי מלך כלואים. הכלייה גם פה גורמת להתפרקות השומן וליצירת חומרים טוקסיים. תשתדלו להחליף כמה שיותר את הקפה בתה ירוק.
שתיית הקפה מעלה את לחץ הדם ממש בטווח מיידי, ולכן אנשים שסובלים מלחץ דם גבוה רצוי להמעיט בשתיית קפה. אבל על החוויה אפשר להשתמש בתה ירוק, שבדרך כלל מכיל אנטי-אוקסידנטים שהם טובים לבריאות הכללית, וכן יש את ה-EGCG שהוא למעשה גורם, משפיע על כמות הנוזלים בגוף, וכך הוא יכול לתרום גם להורדת רמות הלחץ דם. אכילת סלק או שתייתו מומלצת להורדת ערכי לחץ דם. הסלק מוריד בצורה משמעותית את הלחץ דם. בסלק ישנו חומר שנקרא ניטרט, שהופך באמצעות הרוק שלנו לחומר שנקרא ניטריט, ואותו חומר מסייע בצורה משמעותית להורדת לחץ דם. האמת היא, בגלל שהאנזים הופך את החומר ניטרט לניטריט, מצוי ברוק שלנו, כדאי דווקא לאכול את הסלק כדי שיוכל להתערבב ברוק מאשר לשתות אותו. אני חייבת לציין שחשוב מאוד לא להיבהל אם רואים שתן או צואה בצבע אדום, כי מן הסתם הסלק גורם גם לצביעת השתן והצואה, ואין לחשוש שמדובר חלילה בדם בשתן או דם בצואה. חשוב להקפיד על צריכת מוצרים שמכילים אומגה 3. אומגה 3 הוא מוצר, הוא חומר שחשוב החל מפעילות המוחית שלנו, המפרקים שלנו, וגם כן בנושא של לחץ דם. את האומגה 3 אפשר להשיג גם ממקור צמחי, שזה זרעי פשטן, יש להם את כמות האומגה 3 הכי גדולה. יש ניסוי שנעשה והוצג בכנס של איגוד הלב האמריקאי בלוס אנג'לס, שהראה שצריכה של 30 גרם זרעי פשטן תחומים ליום, שלצורך הנוחות שמו להם את זה בתוך המאפה, הוביל לירידה ממש משמעותית בערכי לחץ דם בהשוואה לקבוצת הביקורת. האומגה 3 ממקור חי מומלץ בעיקר סלמון. סלמון מכיל כמות יפה של אומגה 3, ולא רק שהסלמון יעיל וטוב ללחץ דם, אלא בכלל, כמו שאמרתי גם קודם, גם לפעילות המוחית, למפרקים שלנו, ומי שלא אוכל סלמון או דגים בכלל, יוכל ליהנות גם מתוספי תזונה ולקבל את האומגה 3 משם. מומלץ לאכול גם שתי שיני שום ביום. אני לא מדברת על שום שמתגנים אותו ומכניסים אותו לאוכל, אלא על שום טבעי בצורתו החיה. אפשר לרסק אותו בתוך סלט או בכל צורה אחרת. ידוע שתוך, אם אוכלים שתי שני שום ביום, תוך 3 חודשים יש ירידה משמעותית בלחץ דם. כמובן גם את השום אפשר להשיג בתוספי תזונה, אבל אני בעד לקחת את השום בצורתו העתידית. עוד ירק שמאוד מומלץ לאכול זה סלרי. סלרי מכיל תרכובת שמרגיעה את השרירים, החלקים שבדפנות כלי הדם, ועוזר להוריד את לחץ הדם. הוא גם מקור נהדר לוויטמינים ומינרלים, כולל ויטמין C, אשלגן, סידן ומגנזיום, שכבר הזכרנו קודם שהוא מאוד חשוב להרפיית השרירים ולהורדת לחץ דם. נבדק ונמצא שאכילת 4 גבולי סלרי ביום מורידה בממוצע את לחץ דם בין 12-14% בהשוואה לקבוצת ביקורת. ישנו, אם אנחנו דיברנו כמו קודם על הסלק ועל הסלרי, ישנו סלט נפלא של סלרי עם סלק ביחד.
אפשר למצוא את זה, אני מניחה, באינטרנט, ופשוט להבטיח שהם אוכלים פעם ביום את הסלט הזה, אכן מי שסובל מלחץ דם, הסיכוי להוריד בצורה יפה את הלחץ דם הוא גבוה. אחד הדברים שאסור או כמה שפחות לגעת בזה, זה קמח לבן וסוכר לבן. סוכר באופן כללי, לא רק לבן. למה? קודם כל, הם נותנים תחוסת סובע, אבל לא באמת מזינים. הם ריקים, זה קלוריות ריקות, אין בהם לא ויטמינים, לא מינרלים, שום דבר. הערך הגליקמי שלהם הוא גבוה. הם גם מעלים את הסוכר בדם. ערך גליקמי מעלה, זה כמה 100 גרם מעלה את הסוכר בדם. אז הם גם מעלים בצורה גבוהה את הסוכר בדם, ולמעשה הם, כמו שאמרתי, ריקים, לא נותנים לנו שום ערך באמת לבריאות ובניית הגוף. ודבר נוסף זה שהם ממכרים. מה זה אומר? זה אומר שאם אכלנו סוכר, בא לנו עוד משהו מתוק, ועוד משהו מתוק, וזה לא נגמר. אותו דבר גם עם לחם, עם קמח. אבל מה כן? כי כן חשוב ליזון גם מפחמימות. כדאי להשתמש בדגנים בריאים, שהם דגנים לא מעובדים, כמה שיותר קרוב למצב הטבעי שלהם. אפשר להשתמש בקוסמים, יש היום קמח נפלא של קוסמים, דוחן, קינוע, אורז חרי, ואם משתמשים בפסטה אפשר לבחור פסטה שהיא יותר בריאה, כמו פסטה מקוסמים או פסטה מאוד מלא. היום יש לנו שפע של דברים, פשוט צריך לדעת לקרוא את התווית ולקחת את הדברים הנכונים. מי שאופה, אופה, אפשר להשתמש בקמח קוזמין, או קמח קינוע, או אורז, או קמח שיפון, אבל כמובן להקפיד על קמחים מלאים, או לפחות שילוב שהרוב יהיה קמח מלא. לסיכום, אני מקווה שעזרתי לכם ואתם רואים בהרצאה הזאת שאפשר גם באמצעות תזונה נכונה לשפר את לחץ הדם, להוריד אותו משמעותית, אבל כדי לתת טיפול הוליסטי מלא, אני ממליצה גם לשלב בין 30 ל-45 דקות של פעילות גופנית ביום, גם לנסות להשתדל, זה קצת קשה במצב שאנחנו חיים, להימנע ממצבי סטרס ומתח, ומאוד מאוד ממליצה להשתמש במכשיר רספירייט שמבצע ביופידבק באמצעות נשימה פעילה, שזה דבר ש כמעט לא ניתן להגיע בתרגול נשימתי רגיל, והוא משפיע מאוד על לחץ הדם. קודם כל תודה על ההקשבה. אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, להצייץ לגבי כיצד אתם יכולים להשתמש ברספירייט, בביופידבק להורדת לחץ דם, בין אם אתם נוטלים תרופות או עדיין לא נוטלים תרופות, ואנחנו נשמח לתת לכם את כל המידע ולעזור לכם להבין כיצד באמת אפשר להוריד את הלחץ דם כמה שיותר באמצעים לא תרופתיים, ואם כן לוקחים תרופות אז להשתדל להיות במינון הנמוך ביותר שאפשר. שמחתי לעזור ושיהיה לכולנו יום נפלא.